הרבנים, רגע, רגע. רגע, רגע. אני מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם. שהלכו בפעילון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ימלא בשאלות ליבם, לטובה ולברכה. שבכל מה שיפנו, יזכירו ויצליחו. יזכירו לעשות כאלה וכאלה, הודיעו תורה לאדירה, אמן ואמן. בעזרת השם רשת בכל הארץ. הוא היהודי הזה, הוא היה מיליונר, סגר את כל הביזנס, אמר אני משקיע פה בעולמה של תורה. איפה הוא גר? בפלורידה. פלורידה, איפה זה פלורידה? באמריקה. במיאמי. כן, ליד. אנחנו שם עכשיו הולכים להקים קהילה ספרדית גדולה. תאמינו מה שבירכתי אותו. כן, קהילה ספרדית גדולה.